ביטול הסכם הגרעין שינה באופן ברור את הבריתות בעולם. We will not allow a regime that chants death to America to gain access to the most deadly weapons on earth. ישראל מוצאת עצמה בחזית אחת עם ארצות הברית וסעודיה, ומנגד האיחוד האירופי מיישר קו עם איראן. אורי טראמפ, שומע קלט מכונית. The nuclear deal with Iran is crucial for the security of the region, of Europe, and of the entire world. בתגובה למהלך האמריקאי, חברי הפרלמנט האיראני הציתו את דגל ארצות הברית מעל בימת המג'לס האיראני, יחד עם עותק נוסח הסכם הגרעין שלה מול המעצמות. נשיא איראן רוחני הגיב בצורה רשמית יותר, וציין את העובדה הידועה בטהרן, ארצות הברית לא כיבדה את סעיפי ההסכם, ומאז ומעולם עוינת את איראן ואת עמי האזור. הוא אמר שאיראן מתכוונת לבחון האם המדינות האחרות החתומות על ההסכם מתכוונות לכבד אותו. דולת איראן בהמי תהודותי כדר ברג'ם דשתה עמל קרדה ואיג'רע קרדה. אמא אמרוז מו שהד און הסטים כשברי כבתהודות בין המללי אהתרם נמי גזרת כיסט. בעיתונות הסעודית לגלגו על האיראנים ופרסמו תמונות בהן רואים את הנשיא האמריקאי מחזיק בחתימה על נטישת ההסכם עם הכיתוב Game Over באנגלית. בתמונה אחרת רואים את האייתולות של איראן בוכים בעקבות המהלך. בהודעה הרשמית של הסעודים נאמר כי הם מברכים ותומכים בצעדים עליהם הודיע טראמפ, נסיגה מהסכם הגרעין והצהרה על הטלת סנקציות כלכליות על איראן. בהמשך דיברו על הרווחים שאיראן כבר השיגה מההסכם, והם השתמשה כדי להמשיך לתמוך בארגוני טרור כמו חיזבאללה בלבנון, החות'ים בתימן ובבשאר אל אסד בסוריה כדי לערער את היציבות האזורית. בעקבות ההצהרה האירופאית במצרים שמתנגדים להסכם הגרעין, שאלו כיצד ארצות הברית תוכל להכריח את מדינות העולם שלא לעבוד מול איראן. يعني على الاقل احنا فاهمين موقف الشركات الامريكيه ان الاتفاقيات سيتم تجميدها ولكن ما هو موقف الشركات الاوروبيه ما هو موقف الصين ما هو موقف روسيا ביטול הסכם הגרעין על ידי דונלד טראמפ חידד את הקוטביות במזרח התיכון ומחיש באופן הכי ברור את המחנות השונים. כן, פרופסור רבי, ראינו את המחנות השונים, זה נראה שאיראן ואירופה באותו מחנה אל מול ארצות הברית, ישראל, סעודיה. נכון, איך זה קרה? נכון, אני חושב שאחד הדברים שהאיראנים החליטו, ושמענו את זה גם מהמנהיגים שלהם, על אף העובדה שהייתה פה התלהמות עם מוות לאמריקה ובפרלמנט, כן, שרפו היום בבוקר את דגלי ארצות הברית, אבל כשרואים את המדינאים האיראנים, זריף ורוהני, הם בסופו של דבר מדברים על אנחנו נלחם בדיפלומטיה, והדיפלומטיה היא להיצמד back to back לאירופאים. האירופאים הבטיחו, וצריך לזכור, ההסכם הזה הוא הבייבי של שרת החוץ של האיחוד האירופאי, פדריקה מוגריני. מבחינתה, יקוב הדין את ההר, היא תמשיך בהסכם הזה, כמובן שיש גם את רוסיה ואת סין. מה שעושים כרגע האיראנים זה לקוות שמי שבעצם יאכל את הדג הקלוקל ויגורש מהעיר, זה דווקא האמריקאים שיכנסו לבידוד, אבל זה מה שאמרתי. השאלה של מה הלאה היא החשובה. האם מה שאנחנו שומעים מסעודיה, האם מה שאנחנו רואים באזור, אני מזכיר, יש באזור כוחות נטושים, קורדים, כן, סונים, סעודים וירדנים, שזה מדינות שיכולות לגבול בעניין הזה. אם את טראמפ אפשר יהיה לגרור חזרה למזרח התיכון, אני לא יודע אם בעל כוחו, זה יהיה ההישג הכי גדול. כי אפשר יהיה לבנות ציר אנטי-איראני שבנוי מדרום לצפון או מצפון לדרום, וקוריאה את הרצף האיראני שיש ממזרח למערב. כן, אלוף במילואים עוזי דיין, השותפות הזאת אולי בלית ברירה עם סעודיה טובה לישראל במרחק הזמן. א', למה בלית ברירה? ב', אני מסכים לגמרי עם עוזי, ואני אוסיף עוד דבר. קורה שינוי פה גדול. פעם הקו המפריד, הדיווידינג ליין במזרח התיכון, היה בין היהודים למוסלמים ונגיד בין הישראלים לערבים. נוצר עכשיו קו מפריד חדש. בצד אחד כל אלה שתומכים בטרור, תומכים באיראן גרעינית. בצד השני בני האור, אלה שתומכים לפחות בסטטוס קוו, אבל מתנגדים לטרור ולא מוכנים לקבל פצצה שיעית גרעינית.
יוצא מצב שעם מי אנחנו נמצאים, עם סעודיה, עם מצרים, עם ירדן, מישהו זה הזכיר, עם חלק מהמפרציות, אנחנו צריכים להמשיך לקבוע את סדר היום, זה מה שקרה בשבועות האחרונים, וליצור מצב שהאירופאים יצטרכו בשביל להיות בצד של בני האור, להיות נגד איראן גרעינית ובמלחמה בטרור. בהחלט, אלוף במילואים עוזי דיין, פרופסור עוזי רבי, תודה רבה לשניכם.